יופי, תודה רבה. נחמה, אנחנו נפגשים היום זה 22? כן. 22 בפברואר 2024, אנחנו נפגשים במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online בזום, ואנחנו צריכים להמשיך ולסיים אם אפשר את פרשת נוח בתרגום ליידיש. כאשר נסיים to learn Yiddish בפרשת נוח, אנחנו נגיע לדר טונקלר, ההומוריסט ביידיש ששלחתי לכם לפני שבועיים או יותר, וייבר קנן שווייגן, הומוריסקה על נשים יהודיות בפולין בין שתי מלחמות העולם. האם אתם רואים על האקרן את פרשת נוח עם הסימן? רק רגע. זהו, נדמה לי שרואים. נחמה, רואים? כן, כן, כן. כן. נדמה לי שאימי היום לא יכולה לבוא, כי יש איזה טיפול בבניין שלה, והיא תהיה עסוקה בזה. דניאל עוד לא הגיע? לא. אוקיי. אז איפה שהסימן, אנחנו נתחיל לקרוא. נחמה, בבקשה. אוקיי. זה היה באמצע פסוק. אז נתחיל מהתחלת הפסוק. אוקיי. איזה פסוק זה? כ"א. 21, כ"א, אוקיי. וירח השם את ריח הניחוח, ויאמר השם אל ליבו, לא אוסיף לקלל עוד את האדמה בעבור האדם, כי יצר לב האדם רע מנעוריו. Can I finish there's only a few more words. Okay. מנעוריו, ולא אוסיף עוד להכות את כל חי כאשר עשיתי. אוקיי. נקרא את התרגום ביידיש. Und Gott hat geschmeckt dem Geschmacken Reach, und Gott hat gesagt in sein Herzen, ich will mir wieder nicht verschilten die Erde von wegen dem Menschen. Warum die Trachtung von dem Menschens Herzen ist schlecht von seiner Jugend an. Jugend an. Von seiner Jugend an. Und ich will mehr wieder nicht erschlagen, als was lebt, also wie ich hab getan. כן. מה לדעתכם, ורה ונחמה, המילים הכי חשובות בפסוק הזה? נחמה. אפשר ich will mehr wieder nicht erschlagen, als was lebt. Und ich hätte und Gott hat gesagt in sein Herzen.
Yeah. ורה, מה את חושבת? מה המילים הכי חשובות בפסוק הזה? דיברנו לגבי ניט דר שלוגן. אני לא מדבר על פירוש המילים, אני אומר על התוכן. מהו המשקל הכי כבד של מילים בפסוק הזה? זה נכון שדיברנו על דר שלוגן, אבל מבחינת היידיש, פה אני אומר מבחינת התוכן הרעיוני. ויידר ניט פרשליטן פרשילטן, die Erd von wegen dem Menschen. אוקיי, את אומרת מה שנחמה אומרת, שלדעת שלכן, הדבר הכי חשוב מבחינת התוכן בפסוק, זה שאלוהים מחליט לא לקלל יותר את האדמה בגלל התנהגות האנשים. ואני חושב, ואני רוצה לדעת מה דעתכם, שבפסוק הזה, המילים שיש להם המשקל הכי כבד מבחינה פסיכולוגית ואנושית, זה לא בדיוק מה שאלוהים מחליט, אלא המילים יצר לב האדם רע מנעוריו. שיש כאן אמירה על האופי של האדם באופן כללי, שהיצר שלו, הנטייה הנפשית של האדם כאדם, היא נטייה רעה מנעוריו. מה אתן אומרות על זה? לדעתי על זה כבר היה כתוב קודם. איפה? בפרשת נוח. אנחנו... פרשת נוח יש הרבה פסוקים. איפה היה כתוב קודם? יש לך מילים שאומרות אותו דבר קודם? כן, כן, כן. איפה? את יכולה לצטט? משהו שדומה? אני צריכה לחפש, אבל דווקא טוב, דיברנו אז תנסי לחפש. נחמה, מה את אומרת? יש... Es ist das erste Mal, was es ist geschrieben in Herzen ist schlecht von sein Jugend an. Das ist von der Jugend an. von sein... אוקיי, נחמה אומרת את ההפך ממה שוורה אומרת. ורה אומרת שזה כבר נאמר ככה קודם, נחמה אומרת שזוהי פעם ראשונה שנאמר יצר לב האדם רע מנעוריו. אז מה האמת? אני זוכרת טוב מאוד שדיברנו בדיוק על זה. ורה, לזכור זה טוב, אבל את צריכה להביא ציטוט. אני מחפשת בינתיים. אוקיי, בסדר גמור. עכשיו, אני אומר, בזמן שוורה מחפשת, אמירה כזאת, יצר לב האדם רע מנעוריו, זוהי אמירה פסיכולוגית על האנושות. אמירה חזקה מאוד, שלילית מאוד, על אופי האדם בכלל, לא רק על היהודים, על אופי האדם בכלל, ואני לא זוכר שבפרשת נוח נאמר דבר דומה קודם, אבל אם ורה תמצא את המילים שדומות לזה, אני אשמח. עכשיו, מה הפירוש של המילים
יצר לב האדם רע מנעוריו. יש לנו מילה יצר, יש לנו לב האדם, ושהיצר הזה בלב האדם הוא רע מהתחלת גידולו של האדם. יש כאן מילים שמדברות בצורה קטגורית, בצורה שלילית על אופי האדם, כי כתוב יצר האדם רע מנעוריו, זאת אומרת זה לא סתם שלאדם יש נטייה לרע, אלא שזה קיים אצלו מההתחלה, מאז שהוא נער. זה דבר חמור ביותר, ואני בטוח שהפסיכואנליזה כיום יהיה לה מה להגיד על המילים האלה. פה התפיסה של אופי האנושות היא מאוד פסימית. Ich will sagen, als es ist geschrieben, als Gott hat gesagt in sein Herzen. Es ist ein Kesher mit Gott, sagen zu sich allein in sein Herzen. Das ist ein emotionelles Gefühl. Und in demselben Pasuk, es ist geschrieben, die Trachten von den Menschenherzen, als das ist eine emotionelle der Fühlung von Gott und von Mensch. Gott und von Mensch und I'm wondering if der wusste, ja, Gott hat nicht, Gott ist der weiß oder sieht oder versteht, als Menschen von Jugend seien schlecht. Er hat nicht gewusst, dass früher jetzt weiß, es ist rein in Gottes Herzen, ja? Ich will entfernen auf dem, was ihr fragt. Ob Gott hat gewusst früher oder nicht gewusst früher. יצר לב האדם רע מנעוריו ist nicht ein neue Idee bei Gott. Das ist nur ein Fakt, was Gott der Mond in dem Posik und für was der Mond Gott als יצר לב האדם רע מנעוריו. Ich meine, der Mond das nicht, weil hat früher nicht gewusst, nur weil das ist verbunden mit dem Fakt, was Gott sagt, dass wird mehr nicht bringen kein Mabul. Und ich verstehe, für was sagt Gott, dass wird mehr nicht bringen kein Mabul, weil viele, wenn wird bringen noch einmal ein Mabul, wird das nicht helfen, זה לא יעזור, weil יצר האדם רע מנעוריו. Der Mensch ist beschaffen geworden wie ein Mensch mit יצר רע מנעוריו. Und ob Gott wird bringen noch einmal, das wird nicht ändern, it will not change den Charakter von Menschen. Ob wir gedenken, Gott in Parashat Noach bringt den Mabul zu lieb die Chatoim, zu lieb der Handlung von Menschen, wo seinen
gewinn schlecht. Und der Pfarrer hat Gott gebracht dem Mabel. Aber oib Gott sagt, als Jetzer Adam rah mנעוריו, das heißt, dass kein Schum Mabel wird nicht ändern, will not change dem Charakter von Mensch. Und der Pfarrer, it will not help. Ob Gott wird bringen noch einmal ein Mabel zu lieb der Handlung von Menschen. Als Gott hat gehabt dazu es. Gott hat gemacht dazu es. Nein, Gott hat nicht gehabt kein Toes, weil es steht nicht geschrieben in dem Posik, als Gott hat gehabt dazu es. Es steht geschrieben, als wenn Gott hat geschaffen den Menschen, eine von den Charakteristiken von Mensch ist als לב האדם, יצר האדם רע מנעוריו. This is the constitution of mankind. Es steht in kein Schumort nicht, dass Gott hat gehabt hat. Das ist der Mensch. כן? ונחמה ירזוק dass Gott hat gehabt hat. Will you sagen, dass Gott hat gehabt einander Kavone, another intention, and it was not successful. אבל זה לא כתוב בשום מקום. כתוב רק שהאדם שאלוהים יצר, אחת החרקטריסטיקות שלו, זה שיצר לב האדם רע מנעוריו. This is the idiosyncrasy of mankind. ורה, מצאת את המקום שאת אומרת שנאמר קודם אותו דבר? לא מצאתי, אבל... תהיה. לא לדעתי מצאתי. לא מצאת, אז כי לא כנראה נאמר. שאני טעיתי, דניאל הגיע, שלום כן. דניאל, ואני חושבת שבגלל שכתוב פה שבן אדם נשאר עם יצר הרע, כן. שהוא קיבל אותו מנעוריו, כן. דווקא בגלל זה, אולי אלוהים, אולי אני לא יודעת מי מאמו, אבל יש לנו אפשרות לבחור להיות בן אדם טוב, או ללכת בדרך אחרת לגמרי. כאילו יש חופש של בחירה, זה מה שנותן. האם זה כתוב בפסוק הזה? לא כתוב, לא כתוב. אז את לא יכולה לייחס לפסוק דברים שלא כתובים בו. כשאת אומרת, ורה, שמהפסוק הזה, כי אנחנו דנים בפסוק הזה, כ"א, אפשר ללמוד שלאדם יש בחירה, זה לא כתוב בשום מקום בפסוק. לא כתוב. איפשהו כתוב שיש לנו חופש בחירה, כן, לבן אדם. איפה כתוב? בפרשת נוח? לא, לא, אני לא. כל הזמן דוחף אותך להביא מה שאת אומרת שכתוב, כדי להבדיל בין מה שאת חושבת לבין פרשת נוח ומה שכתוב בתנ"ך. אנחנו צריכים להיזהר כשאנחנו לומדים תנ"ך, לא לייחס לפסוקים דברים שלא כתובים בהם. האם את מסכימה בזה, ורה? אני מסכימה. אוקיי. אוקיי. אז אנחנו נסכם ונגיד, ואני מקווה שאתם מסכימים איתי, שבפסוק כ"א, שאנחנו עכשיו קראנו בעברית ובתרגום ליידיש, הדבר הכי כבד, הכי משמעותי שנאמר, שכתוב, הוא יצר האדם רע
מנעוריו. יש כאן לדעתי אמירה פסיכואנליטית ופסיכולוגית על האדם, אולי פעם ראשונה בתנ"ך, איפה שבשם אלוהים, in the name of God, כי זה מה שאלוהים חושב לפי הפסוק, נאמר משהו מאוד קשה על האדם בכלל. The consequences of the words יצר לב האדם רע מנעוריו are very heavy, and we see them during the consequences. We see these consequences of these words during the whole history of mankind, including the 7th of October and what happened in Gaza and in the kibbutzim. And my understanding of Pasuk Kaf Aleph is why it is written Yetzer Ha'adam, Yetzer Lev Ha'adam Ra Min'urav. למה זה כתוב בפסוק הזה? כי הקונטקסט של הפסוק הוא שאלוהים מחליט לא להביא יותר מבול. ואני מבין שזה נאמר ככה כי זה לא יעזור. מבול כעונש על ההתנהגות של בני אדם שראינו בפרשת נוח, לא ישנה את יצר לב האדם שהוא רע מנעוריו. ולכן כתוב שאלוהים החליט שהוא יותר לא יביא מבול. אני מוכרח להגיד, I am obliged to say that when I learned Torah as a kid, I didn't pay attention enough to those words. It is not that I, as a person who is not Orthodox, it is not that I believe that God said that. But since I believe that the Tanakh was written by men, I learn from those words, Yetzer Lev Ha'adam Ra Min'urav, that these words are a deep understanding of humanity about its own character. I would say that in those words, Yetzer Lev Ha'adam Ra Min'urav, we have a conclusion humanity says about itself. And the consequences of that understanding are very important and interesting. And what Vera said, that man can choose how it will behave, etc. This is one possibility we can learn from those words, but it's a very complicated possibility. But if humanity thinks that Yetzer Lev Ha'adam Ra Min'urav
how can he choose to behave in a way which is not Ra? This is a psychological, philosophical understanding for the futurity of humanity, which has very interesting and far-reaching consequences. נחמה, מה את אומרת? Ja, das ist sehr analytic zu diskutieren wegen die Menschlichkeit von Menschen. Es ist von Jugend an. Und wenn wird die Schlechtigkeit sich ändern und wie soll? Ja. Wegen dem wird nicht gerät im Posik verkehrt. Die Schlechtigkeit, das ist, it's a constitutive feature of being a man, of being human. Aber für mich, was ist mehr interessant, ist, als Gott hat gesagt in sein Herzen, und ich will mehr wieder nicht verschilten die Erde von wegen der Menschen. Das ist ein Argument zu sich allein, zu Gott allein. Und wegen dem habe ich geprüft sagen, als der, was glaubt nicht, als die Teure ist geschrieben geworden von Gott. Und ich kann nicht glauben, ich kann nur glauben, als die, was haben geschrieben, die Teure, haben geklärt wegen Gott und haben gewollt, in einer absoluter Form verstehen, was ist der höchste Ideal von seiner Mensch in Licht von einer göttlichen Konzeption. I personally am ready to agree that those who wrote the Torah meant to be inspired by the idea of an omnipotent God. Those who wrote the Torah tried to understand the world and humanity in the light of an ideal God concept, which is free from human negativity. ורה, מה את אומרת על מה שאני מנסה להגיד? או שאני אשאל אחרת, האם ורה ונחמה ודניאל, שלום דניאל, believe that the Torah was given on the Mount Sinai or were written by men themselves, inspired by the God idea. ורה, מה את אומרת? ורה, שומעת? We can't hear you, Vera. אוקיי. סליחה. כן, אני חושבת שזה חשוב שזה
שבתורה אנחנו מודגש גם עניין פסיכולוגי כן. של בן אדם, כן? אבל לגבי אמונה שהתורה ניתנה מסיני על ידי אלוהים, או שזה נכתב על ידי בני אדם, מה את אומרת? אני חושבת שזה מאלוהים, אבל אחר כך הרבה עריכות היא עברה. כן. דניאל, מה אתה אומר? אין מה להגיד, מאמינים או לא מאמינים, אז כמובן מי שלא מאמין באלוהים הוא לא יכול להאמין שאלוהים נתן את התורה, נראה לי פשוט, אבל זה לא שזה פשוט, זה משהו מאוד לעומק, אבל חוץ מזה מה אפשר להגיד? כמובן אתה יכול, כל אחד יכול להגיד אין דבר כזה אלוהים והתורה נכתבה על ידי בני אדם ומה שלא. בכל מקרה רגע, כשאתה בא ואומר כל אחד יכול להגיד אין דבר כזה אלוהים, אתה ממהר להגיד את זה, למה? מפני שהאלוהים כהבנה על העולם לא חייב להיות זקן כשיושב בשמיים. אלוהים יכול להיות הבנה שיש כוח מעל לבני אדם, שבני אדם לא יכולים להבין, אבל שכוח כזה קיים. אבל יש שלא מאמינים בזה, שמאמין שאין דבר כזה. זה מה ששאלתי. מי שלא מאמין בזה, בכל זאת, אם לא מאמינים, זאת אומרת, התורה נכתבה על ידי בני אדם, זה מה שאתה רוצה להגיד? בוודאי. אוקיי, אבל הכתיבה של התורה על ידי בני אדם לא נכתבה, יש אפשרות שהיא לא נכתבה מנקודת ראות של בני אדם, אלא מנקודת ראות של כוח עליון, שאנחנו לא יכולים להכיר, אבל שאנחנו מאמינים שהוא קיים. אמונה באלוהים זה... כן. צריך להאמין שיש כזה דבר, כוח עליון, לא משנה איך אתה קורא את זה אלוהים או משהו אחר, אבל מי שלא מאמין בזה שיש כוח עליון, אז מה לעשות, לא מאמין, אז בוודאי. ולכל מקרה התורה נכתבה על ידי בן אדם, על ידי משה, זה לפי המסורת היהודית, זה לא השם שכתב עם היד, במרכאות עם הידיים שלו את התורה, אלא אפשר להגיד זה משה, אבל זה, הוא קיבל את מהשם, בסדר, אז לא יודע, אפשר לדבר על זה. נחמה, מה את אומרת? אני מאמין, ich glaube, אני מאמינה, ich sage Gott zu danken or thank God, aber, es ist ein aber, die Torah ist schön geschrieben, die Jiddisch ist viel schöner für mir. Kann man diskutieren Philosophie und so weiter und die Wörter und was meint das und aber ich schreibe ein Fragezeichen, ob das ist bei ihm geschrieben von Gottes Wörter oder von Menschen oder Leute, Menschen, es ist wie nicht Mythology, aber
אפשר השאנר folklore, כן. yeah, it's ich kann nicht I can't prove. I can't disprove. Okay. To believe somebody, to believe, you can't question. They believe it, right? Okay. So und es kommt Okay. von Herzen, ja? Zu glauben, es kommt von Herzen. Okay. Ich will resumieren. I want to resume what all of you said and bring all what we said to a common understanding about the human spirit. I would say there is no question, and it's even not important if we believe or we don't believe that the Torah was given on Mount Sinai by God. What is important, in my opinion, is that the Torah, which was written, it doesn't matter by whom. The Torah is one of the most important results of the human spirit, which managed to go over human interests and to relate itself. In the Torah, man relates itself to what exists beyond him. I think that all of us will agree that there is a reality beyond man. But maybe we cannot know this reality, but there is no question that there is a reality beyond humanity. In the name of that reality, which humans cannot know exactly, in the name of this reality beyond man, the Torah was given and was written. And why is it important to say that the Torah is a spiritual result of the way humans see the world? Because in the Torah, the human spirit went beyond itself. So humans agreed that there is a reality beyond humanity. And at the moment when humans recognize that they are not the center of the world, I would say that the word God means, between other things, that man is not the center of the world, that the universe is much wider, much deeper, much more complicated, and we humans, we Jews, are only a tiny part of the existence in general. And the Torah tries to describe the fact
that man is not the center of the world. And I would say that this is the most important meaning of the Torah. Because man in the Torah is not the center of the universe. There is above him a power which governs the universe. Ich mein, as das is I don't know how to say it, like not an agreement, but it's zusammen mit Gott. A common knowledge, I would say, Nechama. This is the common knowledge which pops up from the fact that there is a Torah, no? No, aber der was meint as Gott is Auskunft von Gott und Gott hat gesagt und that can be a little bit problematic. But we are not speaking about the fact that everything comes from God. We are speaking about a more simple and complicated fact at the same time. The Torah means that man is not the center of the world. This is not a question of belief. This is a fact. Because the Torah... Gott und Menschen seien zusammen. The center. Zusammen, but they are not on the same level. This is what I'm trying to say. God is an entity which is above man. Sie seien nicht zusammen. I don't know. Es ist ein bisschen... Nechama, it's not a question to know or not to know. When we read the Torah, we understand that in the Torah there is a power which is above man. This is, I don't say that you have to believe it or not, but this is the fact of the Torah. The Torah sees the universe as a place where the most mighty power is not man. And I guess that we can agree with that. It's not a question of belief. It's a question of fact. Nature is much more wide than human existence. And as Gott ist nicht schlecht, Gott ist keinmal nicht schlecht und schuldig. Ja? זה לא נאמר בשום מקום. weil es ist geschrieben, die Menschen seien schlecht von seiner Ja. Aber es wird nicht geschrieben, wenn Gott sagt. You cannot put into the psukim what is not written in them. You can only mention and comment what is written. About God, if he is good or bad, it's not written at all. Warte, weil die, was haben geschrieben, die Wörter von Gott, haben nicht geschrieben, beschuldigen gegen Gott. Das ist Warte. Ja, aber es steht in schum Ort nicht, als man darf beschuldigen Gott. The form where how God appears in the Torah is like a power which governs the whole universe. That's all. כן. הפסוק הבא. נחם. Okay.
המשוחרר הזה שכתב את הטקסט הזה, איך הוא היה מבחינת... רגע, מה המילה הראשונה שאמרת? משורר, כן? אז מה השאלה? קוראים לו שלום אש, איך קוראים לו? מי שכתב. מי שכתב מה? מי שתרגם את... יהואש. כן. יהואש, המתרגם, לא האם הוא היה מאמין, האם הוא היה בן אדם מאמין? זה לא משנה, דניאל. לא, זה שאלה. רגע, תן לי לענות לך. השאלה שלך, האם יהואש היה אדם מאמין או לא, אני אומר, זה לא רלוונטי, כי מה שהוא עשה, הוא תרגם, הוא לא כתב. ולתרגם זוהי פעולה מאוד שונה מלכתוב. אם אתה כותב את התורה, אתה כותב מה שכתוב בתוכה ואתה מתכוון לכל מילה. אם אתה מתרגם את התורה, אתה מעביר מה שכתוב בעברית לשפה מובנת ביידיש. לכתוב ולתרגם זה שתי פעולות לגמרי שונות. אבל אם אתה מדבר על מתרגם ככותב, אתה מבלבל את כל הדיון. האם אתה מסכים, דניאל? אני לא לגמרי מסכים מה שאתה אומר, אבל בסדר. למה? תסביר לי למה. כי לתרגם זה גם פירוש. דווקא התורה, אתה לא יכול לתרגם משהו אם אתה לא מביא את הפירוש שלך באיזשהו מקום. ככה אני חושב, אבל... מה שאתה אומר, שלתרגם זה גם פירוש, אנחנו יכולים להגיד שמתרגם כמו יהואש, אנחנו לא מדברים על כל מתרגם, אנחנו מדברים על יהואש, ומה שונה בין יהואש כמתרגם לכל מתרגם אחר? ההבדל הגדול הוא שיהואש תרגם את התנ"ך כמומחה ליידיש, והוא השתמש, אמרתי את זה כמה פעמים, בתרגומים קודמים מלפני מאות שנים. כי מה שיהואש חיפש זה לא לפרש את התנ"ך, אלא ללמוד איך מתרגמים קודמים, ממאות קודמות, הבינו איך צריך להעביר ליידיש בדיוק את הפסוקים בעברית. המושג תרגום הוא מושג מאוד, הייתי אומר, יש לו כמה מובנים. יש מתרגם שמתרגם טקסט, כמו שאתה אומר, כדי לפרש אותו, כדי לתת פירוש איך הוא רואה מה שכתוב, ואיך הוא מעביר מה שהוא רואה לשפה אחרת. אבל יש מתרגם, וזהו יהואש עצמו, שמנסה להעביר בדיוק ליידיש מה שהוא מבין שכתוב בעברית. המילה תרגום יכולה להטעות. לא כל תרגום הוא פירוש. יש תרגום שהוא מנסה להיות מדויק על פי השפה שאליה מעבירים את הטקסט העברי. ורה, מה את חושבת על זה? אני חושבת שזה לא ממש כמו שאתה אמרת,
כן, כי בכל זאת, בתרגום של יהואש, אני לא יודעת איך אחרים, אני כן. רואה גם את הפירוש, כי אני די טוב מבינה מה שכתוב בעברית כן. בתורה, אבל כאשר אנחנו קוראים ביידיש ומתרגמים או מפורשים, איך זה? מפרשים, אז אני רואה שזה יותר מובן. אז גם ככה, כאשר אני רואה, בואי נגיד, תרגום של תורה לרוסית, כן. זה תרגום מאוד מאוד, הוא צמוד לטקסט של תורה, כן. אבל יש גוונים שנותנת שפה רוסית לזה. נכון. וגם יש גוונים שנותנת יידיש. נכון. וככה יותר מובן. בסדר גמור. זאת אומרת, מה שוורה אומרת, מתקרב מאוד למה שדניאל אומר. שניכם אומרים שאין תרגום ללא פירוש. שכל תרגום הוא פירוש. ואני אומר, השאלה היא תמיד, כמה יש בתרגום מפירוש, כמה מתרחק התרגום מהמקור, ושבטח יש תרגומים שמתרחקים יותר מהמקור, ותרגומים שמתרחקים פחות. נחמה, מה את אומרת? Ich will sagen, als ich viel als Jehoash sehr bequem behavend von Cheder, Yeshiva, efter kennt Hebräisch, Jiddisch und etliche Sprachen und das ist hat a Basis aber von die nicht einseitig, aber von Jahren zurück. Von der Tradition von Verständnis Torah. Und ich weiß nicht, ob es ist heutzutage als der Ziel wie Jehoash. Ich will fragen Daniel. Daniel ist fromm, ja, und kann Französisch. Und ich frage Daniel, ob kann translate. I forget the word. Übersetzen die Torah after a pasuk oder a chapter von Hebräisch zu Französisch. Ja, dafka, weil weiß beide Sprachen. After weiß Französisch besser wie Hebräisch, ich weiß nicht. Und ist ma'amin, ja, ist fromm, als ich will fragen Daniel, ob kennt das tun. Moment, ihr könnt fragen Daniel, ob kennt Übersetzungen auf Französisch von der Torah und was meint, ja? Ja. Daniel, בבקשה. תענה לשאלה של נחמה. זה נושא מוכתב, כי בכל מקרה, אני לא מדבר ספציפי על התורה, אבל גם התורה בכל מקרה, איך אתה מתייחס לתורה, זה לא משנה אם זה בעברית או בשפה אחרת,
תמיד אתה מפרש, כי ככה זה, אומרים 70 פנים לתורה, ואיך אתה, המילה בראשית, מה זה אומר? אני שואל אותך, מה זה אומר? אז 10,000 זוויות כדי להבין רק את המילה הזאת. אז כמובן, אתה מתרגם בצרפתי, או קומנסמן, או ב-beginning, אז אתה... אבל בכל זאת, אתה לא יכול לברוח בזה שאתה באיזשהו מקום נותן משהו אישי לפי התרבות שלך, לפי המנטליות שלך, לפי איך אתה מבין את הדברים. ככה אני חושב. כן, טוב. עכשיו אני אסכם מה שכולנו אמרנו בעניין הזה. אנחנו אמרנו שבכל תרגום לשפה אחרת, יש מידה מסוימת של פירוש, וזה נכון. אבל עכשיו דניאל אמר משהו עוד יותר מעניין, שגם כשאנחנו מנסים להבין את המקור בעברית, יש לנו במשך הדורות פירושים שונים של המילים בעברית בעצמם. איך שדניאל אומר, אנחנו לא יכולים לברוח מפירושים, גם אם אנחנו לא מתרגמים. גם אם אנחנו מנסים להבין את הטקסט במקור, אנחנו חייבים לפרש. וזה נכון. אז השאלה היא, אז מה אנחנו מרוויחים כאשר אנחנו עם יהואש מתרגמים את התנ"ך ליידיש? וכמו שאחדים מכם אמרו, ברגע שמתרגמים את התנ"ך ליידיש בתרגום של יהואש, אחדים מכם אמרו שזה יותר מובן. זאת אומרת, למה זה יותר מובן? כי התרגום ליידיש מקרב, עושה קרוב יותר את מה שכתוב בתורה. מכיוון שיידיש, אצל חלק גדול מאיתנו, יותר קרוב לנו להבנה מאשר עברית. לעברית יש היסטוריה של 3,200 שנה של הבנת המילים בעברית. ליידיש רק 1,000 שנה. כן. Und ich will fragen, Vera, sie kennt Avada Russisch und sie Mina, ja, wie ich verstehe. Und sie glebt. Sie glebt, ja. Und ich frage ihr, ob sie kann übersetzen von Hebräisch in Russisch. Ja. ורה, מה את אומרת? אני כבר אמרתי שכאשר אני קוראת קודם בעברית ואחר כך אני קוראת ברוסית, אז זה נכנס יותר טוב לראש שלי, כי אני מקבלת כמו שהסבר נוסף. יפה. Aber ich frage, ob Vera kann übersetzen allein die Text. מה את אומרת? הסבר נוסף, מה שאת אומרת, ורה, מה את אומרת הסבר נוסף? האם אני יכולה לתת, כן, תרגום משלי? נכון, אבל אמרת נוסף, זאת אומרת שאתה מוסיף משהו על הטקסט המקורי, אז מבחינתי זה פירוש, אבל בסדר. לא, מה שנחמה שואלת, זה כאשר ורה רואה תרגום לרוסית, הדברים נעשים יותר ברורים.
זה לא עניין של פירוש. עכשיו, בואו נסכם את הדיון שלנו כאן, ונגיד ככה, אין לימוד תורה בלי פירוש. במשך מאות בשנים, גם מי שכותב על התורה בעברית, אנשים שונים מפרשים את המילים בעברית, לא בתרגום, בעברית, בצורות שונות, כי רוח האדם משתמש בשפה כדי להבין לעומק את מה שחשוב בתורה. כדי להבין לעומק את מה שחשוב בתורה, בני אדם בכל הדורות דנים במשמעות של המילים העבריות. ושפה כעברית בת 3,200 שנה, המילים העבריות בעצמן משנות את המשמעות של עצמן. זאת אומרת, שהשפה העברית כשלעצמה פתוחה להבין אותה בכל דור ודור בצורה קצת שונה. או במילים אחרות, הכל פירוש. גם כששני אנשים היום מדברים ביניהם, צריך פירוש. למה? מכיוון שכל פסוק, כל משפט בתנ"ך לא קיים לבד in isolation מכל הטקסט. תמיד חשוב לדעת מהו הקונטקסט שבתוכו פסוק קיים. להבין מילה זה לא כמו במילון, שאתה נותן מילה בעברית ומסביר אותה במילה אחרת בשפה אחרת. להבין מילה זה תמיד בתוך קונטקסט רחב יותר של המשפט, של הפסוק, של הפרק. או במילים אחרות, כל מילה, המובן שלה, המשמעות שלה, משתנים לפי כמה רחב הקונטקסט שמתוכו אנחנו מוציאים אותה ומנסים להסביר. או במילים אחרות, להבין תנ"ך is an infinite endeavor. And כמו שדניאל אמר, 70 פנים לתורה, האדם חופשי להבין מה שהוא קורא בתורה, על פי כל מיני פרמטרים טקסטואליים, כל מיני קונטקסטים יותר רחבים או פחות רחבים. או במילים אחרות, היהודי שחי את התנ"ך חופשי לחיות אותו
איך שהוא מבין אותו. אין טקסט של תנ"ך שחייבים להבין אותו כך ולא אחרת. החופש בעצמו של הבנת הכתוב הוא המהות של היהדות. ולכן הגישה האורתודוקסית החמורה, שאתה חייב להבין מה שכתוב בתנ"ך ככה ולא אחרת, זה אנכרוניזם. זה גישה אנטי-יהודית. ועד שלא נבין את זה, מבחינתי, לא יהיה חופש אינטלקטואלי ורוחני בעם היהודי. מישהו רוצה להגיד על זה משהו? אני רוצה להוסיף שגם יש משמעות לא רק במשמעות של המילים, אלא יש גם שנותנים משמעות למשל לגימטריה, שזה לא קשור בכלל המשמעות של, כלומר שאני לא מבין בזה, אבל יש כאלה שאומרים אתה לוקח את בראשית הבית, 2 פלוס זה וזה נותן לך את זה, זה גם סוג של פירוש של המילים של התורה, שזה לא קשור בכלל השפה, ואיך אתה מתרגם את זה ברוסית ובצרפתית, אני לא יודע, אבל עוד דוגמה כדי להגיד, שזה אחד כמו אומרים 70 פנים, אחד מהפנים שאתה יכול לפרש את התורה. בסדר. ממה שאתה אומר, עכשיו אנחנו למדים דבר מעניין, שללמוד תורה אפשר לעשות בדרכים שונות, וכל גישה היא לגיטימית במידה והיא מתאימה למנטליות, ליכולת ההבנה ולהשקפה של מי שלומד. או במילים אחרות, אין דרך אחת יחידה להבין את התורה, ועד שבעם היהודי לא יסכימו לדבר הזה, ימשיך הריב בין גישות שונות וקהלים שונים שמגדירים את עצמם כיהודים. וכנראה אין מנוס שיהיה דיפרנציאציה ושינויי גישה וקהלים שונים שרואים את עצמם כיהודים, על פי הדרך איך שהם ניגשים לתורה. נחמה, הפסוק הבא. אוקיי, כ"ב. עוד כל ימי הארץ זרע וקציר וקור וחום וקיץ וחורף ויום ולילה לא ישבותו. מה המילה הראשונה שאמרת בעברית? עוד כל ימי הארץ. עוד, yeah. אוקיי, עכשיו התרגום. איך מתרגם יהושע את המילה עוד? זה מעניין. אזוי לנג. יפה. כל זמן
זה מה שאנחנו אומרים בעברית, כל זמן ש. כן. Also lang wie die Tag von der Erde, soll Sehung, כתוב זל? לא. no, Sehung, or Zayung, oder Sehung, איזה אותיות? Zayin, Yud, Yud, Aleph, Vav, Nun, Gimel. זאת אומרת, הכוונה לזיין, לשתול, להכניס גרעינים לאדמה כדי שיצמחו דברים. הלאה. Okay, so Sehung und Schnitt. כן, זאת אומרת, גם לשתול וגם שנית לקצור את הפרי של האדמה. הלאה. Und Kält und Hitz und Sommer und Winter und Tag und Nacht nicht aufhören. כן. I didn't understand the Hebrew and I don't understand the Yiddish. I don't understand. The Yiddish is very clear. תגמרי לקרוא את התרגום ואז נטפל בזה. No, I understand the words. I just don't understand like the concept or the idea. לא גמרת את הפסוק. את עוצרת באמצע אמירה, עוד לא נאמר הכל, איך את רוצה להבין מה נאמר אם את לא קראת כל מה שנאמר? כן. קראתי את כל הפסוק. תקראי אותו עוד פעם עד לסוף. כן. Okay. Also lang wie die Tag von der Erde soll Sehung oder Sehung. זיונג. הפועל זיין. לשתול, להכניס לאדמה גרעינים כדי שיצמחו. זיין. I don't know what that means. I'm sorry, I don't understand the Hebrew. No, I'm saying to you, how do you call in English to put in the earth something so it will grow? Oh, to plant. To plant, exactly. Zeyung is plantation, the action of to plant. תמשיכי. Und Schnitt. שנית זה לקצור. כאשר יש כבר plants, אתה אוסף אותם, כן? ואתה אוסף אותם. את הקורן, את התבואה, כן. Und Kälte und Hitze und Sommer und Winter und Tag und Nacht nicht aufhören. תמשיכי. זה לא סוף הפסוק. Das ist הסוף. תמשיכי לקרוא הלאה. Es ist ein anderer Pasuk. תמשיכי לקרוא את הננדר פסוק. Und ein anderer Chapter. Okay, es ist Bereshit Perek Tet. Es ist ein neuer פרק. אוקיי, אז אם ככה צריך להבין את הפסוק שעכשיו קראת את התרגום, קשור לפסוק הקודם. אז תקראי קודם, פסוק קודם ביחד עם האחרון שקראת. Sorry, read the Hebrew and then the Yiddish? Is that what you mean? Yes. Okay, kafet. Okay. עוד כל ימי הארץ, זרע וקציר וקור וחום וקיץ וחורף, ויום ולילה לא ישבתו. תרגום. אוקיי. זה היה פסוק, איזה פסוק זה היה? 22. זאת אומרת, הפסוק אחרי מה שקראת או לפני? אחרי. תקראי שני פסוקים ביחד. זה שקראת... כן. You mean 21? 21 ו-22 ביידיש. ביידיש, אוקיי. Und Gott hat geschmeckt den Geschmacken Reach und Gott hat gesagt in sein Herzen, ich will mehr wieder nicht verschilten die Erde von wegen dem Menschen.
warum die Trachtung von der Menschens Herzen ist schlecht von seiner Jugend an. תמשיכי. Und ich will mehr wieder nicht erschlagen, als was lebt, also wie ich hab getan. Also lang wie die Tag von der Erde soll... זוי לנג, זה הקשר. This is the connection. I will not bring any more a מבול, הזוי לנג, כל עוד. כן, if, הזוי לנג, אני לא אביא את המבול, אם ימשיך להיות קיץ וחורף, והטבע ימשיך להיות אותו דבר. לכן שני הפסוקים קשורים, they are tied to each other. God says, I will not bring any more a מבול, as long as nature will continue to grow things and there will be summer and winter. עכשיו זה יותר מובן, נחמה. Yeah. Always when you read the Torah, it depends what are you trying to watch. These two psukim are connected because azoi lang, as long as. So זו אמירה אחת, it's one dictum of two psukim together. Okay? Okay, jetzt verstehe ich ein bisschen besser. Yeah. כן. השעה 7:14. אוקיי. הפסוק הבא. Okay. כ"ג? No, פרק ט', פסוק 8. אוקיי. זה נהיה פרק. Anaya per. Das heißt, das, was ihr hat gelernt beim Sof der Friedrichen Perek, Gott endigt seine Wörter und sagt, ich will mehr nicht bringen kein Mabul, so lang wie die Erde und die Natur geht on wie früher. Okay. ויברך אלוהים את נוח ואת בניו, ויאמר להם, פרו ורבו ומילאו את הארץ. Okay, התרגום. Und Gott hat gebencht Noachen und seine Sinn und hat zu sie gesagt, fruchtbart euch und mehrt euch und füllt an die Erde. האם הכל מובן ביידיש? כן? ורה? כן? אוקיי. אחרי שאלוהים אמר שיותר לא יביא מבול, אז מתחיל פרק חדש, שאלוהים מברך את בני נוח שיצאו מהתיבה, ואמר להם, have a new beginning. כן? תולידו, תמלאו את הארץ, אף על פי, notwithstanding, that יצר לב האדם רע מנעוריו. So God anerkennt, he is conscious that man has an evil tendency from his youth. ובכל זאת, אלוהים מברך את נוח ואת בני נוח, הוא מאפשר להם a new beginning.
אבל הפעם, this time, the new beginning exists with the knowledge that man is not a tzatske, man is not a pure thing. That man has the potential of making sins. כי לב יצר האדם רע מנעוריו. So in other words, God recognizes that humanity is not the ideal creation of his. That humanity has a problem. The seed of evil nests from youth in human beings. So after the Mabul, after the deluge, there is a new beginning, but there is a problem. It's a new beginning with the potential to sin, of sin. Ich habe eine Frage wegen die Wörter Fruchtpert und Mert. Okay. Sie seien Verben und sie haben die Endung ert, ja, wie Lemoschel groß, größer und größert, ja, ert. Es ist die... Es ist nicht kein Komparativ. No? Fruchtpert, der Verb ist Fruchtpern. Oh, okay, To okay. make Das ist ein Verb, okay. fruit. To make fruit, Fruchtpern. Aber es ist etwas ein Wort zu sein, größer oder mehr. No, there is no connection here with that. Okay. It's not a comparative. Mert eich, okay? The verb is mern. Mehren, okay. Wern mehr, to be more. Und das ist Fruchtperlen, ja? Fruchtpern is der verb. Das ist Okay. machen Frucht, to make fruit, Aha. to Okay. to have children, etc. So you have to look at the verb, right? And then Right. okay. Of course. Here, זה מה שקוראים ציווי. פרוכט sich, it's an order. God says to Noah and to his family, פרוכט sich, have children. Okay? Get married, have children. Ja, es ist interessant, weil ihr redet wegen, das ist ein Imperative, right? Man darf das tun. Aber ich wegen das Wort, wie soll zu boyen, von wann das Wort kommt, von Frucht. Von der Wort Frucht. Yeah, I know, but Perot. es ist different ways to look at the text, yeah? Right. Yeah. But what I say is the only way to understand the text, if you look at that as a verb, which comes from the word frucht, which is perot. השעה 7:22. כן. No, what I meant was looking at the text from a believing point of view or a linguistic point of view, right? Or do you understand what I'm saying? If you say that there is a way to look at the text from a believing point of view, we are not reading the text from a believing point of view. Why? Because before
we speak about believing or not believing what's written, we have to understand what's written. So we are on a more basic stage of understanding. So what comes first, the believing or the No, understanding? first come to understand what's written. Uh-huh. Because Okay. if you look at the text from a believing point of view, we are tergiversating. You are changing. You are spoiling the understanding of what's written. First of all, you have to understand what's written. Oh, so believing- the believing spoils the understanding, right? Is that what you're Of saying? course, Ah, of okay. course. Why? Not because I am against believing, but believing is against understanding words. First of all, we have to understand what's written. And then we can decide if we believe or not. Is it clear what I'm trying to say? You cannot believe what's written if you don't understand what's written. If you want to understand what's written because you believe, you are changing the meaning of the words. To believe is not a linguistic way of understanding what words means. The first a person has to do when he looks at the text is to understand what the word means. Otherwise, he cannot believe or not believe. Nechama, it's clear what I'm trying to say? Ken, yes. כן. ורה, מה את אומרת על זה? אני אומרת שלדעתי belief, תלוי למה. פשוט תורה זה לא ספר היסטורי. נכון. רגע, זה לא ספר היסטורי, אבל זה כן ספר היסטורי שנותן לנו תמונה איך האדם מבין את הקיום של האוניברס. האדם, לפי התורה, מבין את הקיום של האוניברס. א', שהאדם הוא לא המרכז שלו, ב', שיש פאוור מעבר לאדם, שהאדם לא מסוגל אפילו להבין אותו. מבחינה הזאת, התנ"ך הוא ספר היסטורי במובן הזה שהוא נותן תמונה איך האדם מבין את הקיום שבתוכו הוא קיים. כן? האם את מסכימה לתפיסה הזאת שאני אומר, ורה? כן, בגדול כן, אבל אני... בגדול, כן. נכון, בגדול. בגדול הכוונה היא גדול מאיך שהאדם חושב בעצמו, על עצמו. אלא בגדול איך שהאדם בתנ"ך מבין מה מקומו של האדם בתוך היקום, בתוך היוניברס, שהוא הרבה יותר גדול ורחב מקיום האדם לבד. התנ"ך הוא ניסיון להבין מה שאנחנו כבני אדם לא מסוגלים להבין. כי כולכם תסכימו שהאדם לא מסוגל להבין את היקום. הוא חוקר אותו כל הזמן, כן? יש לנו פיזיקה ויש לנו כל מיני, והוא מנסה להבין. אבל היקום גדול מהיכולת של האדם להבין אותו. ובגלל זה אני אומר
נכתב התנ"ך. כדי לנסות להבין, בלי פרטנזיה שהאדם מבין. התנ"ך כניסיון להבין, זה כל מה שאפשר להגיד. אנחנו צריכים להיות צנועים, we have to be humble, מכיוון שהקיום גדול מאיתנו. הסיינטיסטס, מדעי הטבע, they are not humble. They believe that they will understand at the end everything. And this is the big difference between humanities and מדעי הטבע, and natural sciences. כן. Ich will sagen, eine Sache in Gichen. Mein Klimanik lernt sich Talmud over auf English. Und der Professor sagt, dass der was... Ein Moment, wegen redet ihr? Mein Klimanik, nimmt den Kurs Jewish Ethics. Und sie lernen dem Talmud, ja? Sie lernen dem Talmud. Der Talmud ist nicht kein Roman. Sie lernen dem Talmud. Sie lernen, ja. Aber es seien dort zwei Talmudim. Talmud Bavel ותלמוד ירושלמי. Ich will ihn fragen. Aber etlichen in der Klasse kennen Ivrit und hat gesagt, zu gucken auf Ivrit und zu gucken auf die Übersetzung auf Englisch. Und alle Klasse, sagt, als die Englisch-Übersetzung mit einem Wort oder ein Ausdruck ist nicht richtig. How he knows? Well, he first of all, he's a rabbi. Okay. He studied at, I think, Yeshiva University. He has a PhD. Und ist ein Mumche, ja? Ja. Welche Übersetzung lernen Sie? Auf dem Computer Safaria. Es ist ein Programm Safaria. לא מכיר. Okay. After Vera based oder Daniel name Safaria? Okay. Es ist online on the computer. Und verricht die English Übersetzung. Es sind voran Übersetzungen auf Englisch. Und es ist da eine Standard-Übersetzung, in dem Moment ich vergessen den Namen, was wird angenommen wie die beste Übersetzung. Die Übersetzung, was hier sagt im Computer, kenne ich nicht. Ich weiß nicht. Okay. Maybe it's from maybe from the Jewish Theological Seminary. Maybe. Was willt ihr sagen? No, ich will sagen, als der Professor allemal sagt, dass Übersetzung ist nicht so richtig. Es ist nicht, es ist ein bisschen atos. Es ist nicht gleich wie es steht. No, so I'm just saying, to translate b'diuk, without any previous, beliefs or notions or ideas, you have to know the language, you have to know the of course. It has to be like in sich, a part of you, right? I mean, that's right.
אנחנו צריכים לעצור כאן. Okay. I'm going to stop the recording, okay? כן, תודה Yeah, רבה. okay.